תרגול שמח. אנחנו מתחילות בישיבה. ישיבה יציבה ונינוחה. מאפשרות לאגם להיות גבוה יותר מהירכיים ומהברכיים. ומאפשרות לגוף לצמוח מתוך הקרקע לאורך השגרה ומעבר לה, מעבר למתקוב. נשים לב שהכיוונים עם כוח הכובד והתגברות על כוח הכובד מאפשרות לנו למצוא מרכז חדש והתנוחה יציבה ונינוחה. נפנה את תשומת הלב אל הקולות ואל הצלילים שאנחנו שומעות. וההזמנה היא לעצום את העיניים, אם זה מתאים. אם לא, נצמצם את המבט מעט מטה. ונפנה את תשומת הלב אל הנשימה, פנימה. נשים לב שכשאנחנו מפנות את תשומת הלב אל הנשימה, היא מעט משתנה. נזמין את כל המחשבות שבאנו איתן לנוח לידינו, קרוב, רחוק, שתחליטו, ונפנה את תשומת הלב לכאן ועכשיו. ונראה אם הנשימה נעשית יותר נמוכה, יותר מלאה. מה שיביא אותנו יותר לנוכחות. לאט לאט נביא את הסנטר אל החזה. את אוזן ימין לכתף ימין, ראש לאחור. אוזן שמאל לכתף שמאל, ושוב סנטר אל החזה. נלך לעוד שני מעגלים באותו כיוון, נניע בצורה, בקצב שמתאים לנו, נכניס נשימה לתוך הכיוון ונחליף את הכיוון. 3 מעגלים אל הצד השני. נראה אם המעגל שלנו גדול ומקיף או משהו יותר סמוי ומצומצם, כך או כך. רק נשים לב. אחרי 3 מעגלים נחזיר את הראש אל המרכז ומעט נגלגל את הכתפיים לאחור. ננסה כן להזמין תנועה גדולה, מעגל, ונחליף את הכיוון. מעגלים קדימה. נשים לב לתנועה שמערבת גם את בית החזה, את הלב, ונחזור בחזרה אל המרכז. ניקח את 2 הידיים בצד הגוף, יד ימין תעלה מעלה, נלך לכפיפה, נתארך. היד התחתונה בבנדה, אפשר להביט עליה ולפרוס את האצבעות, להדוף את עצמנו ממנה ולצמוח, והיד השנייה מעבר לראש מתארכת. הנשימה אל הצלעות של צד ימין, ועם הנשיפה נצמח אל המרכז, ידיים בגובה הכתפיים, מחבקות זו מזו חזה פתוח. שאיפה אל הצד השני. היד התחתונה בבנדה, בקשר עם האדמה, חזה פתוח, היד העליונה מתארכת, והנשימה אל הצלעות בצד שמאל. נשיפה, חזרה אל המרכז, ידיים בגובה הכתפיים. נעשה את זה שוב. שאיפה, יד ימין עולה, יד שמאל יורדת, לחדש את הבנדה.
נשיפה, נחזור חזרה. ניקח את שתי הידיים מעלה, מגלים לאחור, חזה פתוח, זרועות ארוכות, שכמות מטה. נפנה ימינה לביטול. יד מאחורי הגב, יד מעבר לירך. שאיפה התארכות וצמיחה. נשיפה ריכוך וביטול לאחור. עם הוצאת האוויר הבאה, נפנה רק את הראש לפנים. ועם השאיפה הבאה, היד האחורית תבוא מעלה ותיקח אותנו לכפיפה וברך שמאל. עם השאיפה נצמח מעלה, שתי הידיים לצד האוזניים, מגלים לאחור, חזה פתוח, שאיפה. ועם הנשיפה נפנה שמאלה, והידיים ישלימו את הידיים. שאיפה התארכות וצמיחה, נשיפה ריכוך וביטול לאחור. עם הוצאת האוויר הבאה, נפנה רק את הראש. נסחט את מערכת העצבים והיד האחורית תבוא מעלה. כפוף על ברך ימין. ונצמח חזרה. שתי הידיים מעלה, שאיפה. ועם הנשיפה זרועות באות דרך הצד מטה וימיאס. שאיפה ידיים דרך הצד לפנים. נשיפה היפוך השאיבה, התכנסות והתאגלות. שאיפה צמיחה מעלה. נשיפה רק הזרועות דרך הצד מטה. ושוב. שאיפה. לפנים למעלה. נשיפה התכנסות והתאגלות. שאיפה נצמח מעלה. נשיפה רק הזרועות דרך הצד מטה. ועוד פעם, שאיפה. נשיפה, התאגלות, שאיפה, מעלה, נשיפה, חזרה, ושוב שאיפות, נשיפה, שאיפה, נשיפה, נביא את שתי הידיים אל מאחורי הגב, נשלב את הזרועות, נפתח את החזה ונרים מהגב. נביא את הידיים למערכיים, רגע נשאר פה עוד בעיניים עצומות, נשים לב לחוויה הגופנית כרגע, לתחושות שבאות מהגוף. נשים לב לנשימה ונשים לב להכרה. לאט לאט נפתח את הידיים ונחזור לחדר ונשחרר. קצת תנועה בכפות הרגליים. קצת תנועה בברכיים. אנחנו לוקחות את רגל ימין אלינו, קצת הרסלות, גם כשמרנו בגלים. ונחבר אלינו כרגל הגוף. ניקח את הרגל אל מעבר לירך. עכשיו נעמיק קצת את החיבור, נביא את כף הרגל אל המרפק ונחלק. אז הירך במרפק הימני וכף הרגל במרפק השמאלי. חלקי אותי ביד ימין. יד ימין תחזיק את העקב. ורק נעריך את הרגל וניצור מערכת יחסים, נשימה. ונשימה. אז אנחנו נכנות רק קצת בתנועה. אפשר גם קצת במעגלים. וקרבות אל הגוף. מעבירות מעבר. וקצת פתוחות, כף הרגל משוחררת והירך בהזמנה לפתיחה. ואז אנחנו הולכות, מרפק, מרפק,
ניסיונות. ומחזיקות יד ועקב. נחבר את כפות הרגליים כף אל כף, נפתח מעט את החזה. ניקח את שתי הידיים דרך הצד מעלה, נביא את שתי הידיים דרך הצד לאחור, נשלב, נפתח את החזה, נרים את המבט, ונבוא קדימה, נתאגד. הידיים עולות, השכמות יורדות, נרחיק מעט את כפות הרגליים, ונראה אם זה מאפשר לנו לבוא עוד קצת קדימה. מתוך הזרועות אנחנו מתארכות מעלה, אנחנו בהטיה קדימה בגב המורות, ולאט לאט חוזרות חזרה, וספרות את החזיים, ונעלה. נכופף מעט ונחבר את כפות הידיים לכפות הרגליים. נכופף מעט את הברכיים, ונחבר. העורף משוחרר והמשכי, החזה פתוח, שאיפה, ועם הנשיפה רק נאריך את רגל ימין. נחזיר חזרה, ועם הנשיפה נאריך את שמאל. וחזרה. אז ההתארכות הזאת, פעם ימין ופעם שמאל, מתוך זה שאנחנו מרפות ומקרבות את החזה ואת הבטן לרגל אחד, פעם ימין ופעם שמאל. הרגל לא חייבת להתיישר, אבל אנחנו כן רוצות לאפשר קצת שחרור במקום הזה. שתי הרגליים ביחד, קצת מתרחקות, ואנחנו מתרגלות בסקרנות. מעניין אם אפשר ליישר את הרגליים. ואם לא, אז לאט לאט נשחרר ונזדקף חזרה מעלה ונשחרר את הרגליים ונעבור לעמודת 6. אפשר להוריד את הרגלות. כפות הידיים מתחת לכתפיים, ברכיים מתחת לאגן, ואנחנו רק קצת מאוד במעגלים. כל אחת תחליט האם המעגל הוא גדול או יותר קטן ומצומצם. שימו לב להעברת המשקל מיד אל יד, רגל אל רגל ובין הידיים לרגליים. ובואו נחליף את הכיוון. כל המפרקים, כפות הידיים, כתפיים, ברכיים, והירכיים מקבלים עיסוי, שינון, לקראת התרגול. נביא את יד ימין, מסובבת שורש כף היד ואת האצבעות לאחור. נלך קצת אחורה וקצת קדימה. נרגיש את המתיחה, רק כמה שמתאים לנו. ולאט לאט נשחרר ונעשה קצת במעלה השני. נחזור לידיים ויד שמאל לאחור. קצת מעל. ונשחרר וקצת נעשה עמה בעמה. נחזור לכפות הידיים ונתיישב לאחור. ידיים אל הלב, אנחנו
הולכות על הברכה הקטנה הראשונה. שאיפה במקום, נשיפה ידיים יורדות, שאיפה אגן, חזה מבט, מעלה. נלך רחוק לפנים, ידיים על האדמה, מבט פנימה. נבוא קדימה בגרגוע, אגן חזה מבט. נלך לאחור, אל הכלב שפנה מטה. כלב ראשון להיום, אפשר קצת ללבש אותו, קצת לרכך את כפות הרגליים שנוגעות בקרקע. כבר פתחנו מעט את החזה, כבר הנרחנו את הרגליים. נעביר משקל אל הידיים, נניח את הברכיים, נתיישב לאחור. שאיפה, נשיפה ידיים. שאיפה במקום, נשיפה ידיים יורדות. שאיפה אגן, חזה מבט. נלך רחוק לפנים, ידיים על האדמה, מבט פנימה. נבוא קדימה בגרגוע, חזה נפתח. נלך לאחור. אל הכלב שפניו מטה, 3 מחזורי נשימה. הידיים ארוכות, החזה פתוח. בתי השכי פתוחים. הרגליים ארוכות ואקטיביות. האגן מבקש גבוה מעלה. מהנשימה מתרחבת. לאט לאט נעביר משקל לידיים, נניח את הברכיים. נבוא קדימה, בכפיפת מרפקים אל הבטן. ועם השאיפה, נצמח מעלה. ומכאן נלך לאחור ונתיישב. שאיפה, נשיפה, ידיים יורדות. שאיפה במקום, נשיפה, ידיים יורדות. שאיפה, נבוא רחוק לפנים, ידיים על האדמה, מבט פנימה. נבוא קדימה בגרגוע. במקום הזה ננתק את הברכיים ונעבור בידיים ישרות אל הכלב שפניו מטה. שאיפה ונשיפה. נעביר משקל על הידיים, נשיה פה רגע, נבנה חוסן, נניח את הברכיים ונבוא אל הבטן. שאיפה, שוב נפתח מעלה. ונלך נתיישב לאחור, רגע נעבור דרך העובר ונזדקף מעלה. שאיפה, נשיפה לידיים. שאיפה למקום, נשיפה ידיים יורדות. שאיפה נעלה. נלך רחוק לפנים, ידיים על האדמה, מבט פנים. נבוא קדימה בגרגוע. נפתח את החזה ואת המבט, ננתק את הברכיים ונעבור אל הכלב שפניו מטה. ידיים חזקות, עוטפות את הקרקע, רגליים בטוחות, חזה פתוח. נעביר משקל על הידיים, נבנה חוסן, נניח את הברכיים ונבוא אל הבטן. נשאר פה על הבטן, המצח אל האדמה, ידיים אל מאחורי הגב, נשלם. שאיפה, נפתח את החזה, נעריך את הזרועות. נשיפה, נניח את החיסון, נדחוף את המרפקים, נחבק. שאיפה, צמיחה, התארכות, בעדת למחת בגב, נשיפה, נרכך. שאיפה, לך לשמאל, מרפקים מתכופפים, מפרקים את הגוף. שאיפה, רגליים ארוכות, חזה פתוח, נשיפה. נחזיר את הידיים לצד הגוף, את המצח, ובשאיפה נעלה מעלה אל הברכיים ונלך אחורה אל העובר ונמות לעולם. נשים לב לנשימה.
הגב להתעגל. ולאט לאט נזדקף חזרה. ידיים אל הלב, שאיפה. עם הנשיפה ידיים יורדות. עם השאיפה אנחנו עולות, נשארות על הברכיים, ידיים מעלה. מכאן, יד שמאל נפתחת, מחפשת את העקב. היד הימנית נשארת גבוה מעלה. נחזור חזרה. יד ימין. המבט מלווה את היד. יד שמאל. חזרה. יד ימין. חזרה. בוגדים. ידיים על האדמה. נתגן. מבט פנימה. וכל הדרך החוצה. ומכאן ננתק את הברכיים ונעבור לכלב שכנעת מטה, שאיפה ונשיפה. נתבסס בשמאל, ימין עלה גבוה מעלה. נכפוף את הברך וניתן לה לעבור את המרכז, את קו האמצע. נביא אותה כל הדרך לפנים. שמאל תצטרף חזרה. שאיפה חזה נפתח. נשיפה נרפה מטה ונעלה מעלה. בגב הגוף, חוליה משולה האחרון, שאיפה. ונשיפה ידיים. שאיפה במקום. נשיפה ידיים יורדות. שאיפה ידיים עולות. נפתח את הזרועות דרך החור בפנים בגב הרוב, כל הדרך מטה. שאיפה חזה נפתח. נשיפה רגל שמאל לאחור. רגל ימין מצטרפת. אנחנו נשימה. רגליים חזקות. נעביר משקל לפנים. נרד כל הדרך מטה. ונמשיך לנוע קדימה ומעלה. ברכיים באוויר אם אפשר, חזה פתוח. ידיים לדפות את הקרקע. ומכאן נעבור על הכלב שפניו מעלה. שאיפה ונשיפה. נתבסס בימין. שמאל עולה גבוה. מתכופפת ונפתחת. בנדה בכף הרגל. חזה פתוח. קו ארוך בין כף יד ימין לרגל שמאל. ונביא אותה לפנים. כל הדרך. ימין מצטרפת. שאיפה חזה נפתח. נשיפה נרפה מטה. ונעלה בגב הגוף. ראש עולה אחורה. שאיפה. נשיפה ידיים בלב. שים לב לדריכה עד רגליים. נוריד באצבעות, נפרוס. ונעלה חזרה. שאיפה במקום. נשיפה ידיים יורדות. שאיפה ידיים בעוד דרך הצד. נפתח את הזרועות, דרך החוק, חוק לפנים, כל הדרך. שאיפה, חזה נפתח. נשיפה רגל ימין נשלחת לאחור. שמאל מצטרפת. נעביר משקל, נעבור מטה. ונצמח מעלה. מכאן נלך לאחור. אל כלב שפניו מטה. נפרוס את כפות הידיים. נעריך את הרגליים. האגן מעלה. רגל ימין עולה גבוה למעלה. ובאה אל היונה. רגל שמאל מחליטה מעט לאחור. ואנחנו קצת פותחות את החזה. מרימות את המבט כמה שמתאים. נחזור על המרכז. נרד על הרמות. ונרפה מטה כמה שמתאפשר. אפשר להניח ידיים מתחת לראש. אפשר להיות אגרוף על אגרוף ולהניח את הראש על האגרופים, זה נמוך מדי. למצוא את המקום שמתאים.
ורק נרסט את הנשימה, להתמסר לתנוחה. לאט לאט נחזור לענות את כפות הידיים, ננעץ את רגל שמאל, נחזיר את רגל ימין. אפשר לדווש קצת, לנסות את התחושות. שוב נתבסס בשמאל, ימין עולה גבוה מעלה, והכל הדרך לפנים. נניח את רגל שמאל ונעלה מעלה. נוחה בלוחמת, ידיים לפנים, ידיים מעלה, ברך כפופה, חזה פתוח. נשימה. נביא את שתי הידיים מאחורי העיניים. נשלב, נפתח את החזה עוד, ונעבור רחוק קדימה. נערך, פוגשת את הבטן ואת החזה. והידיים עולות. רגליים חזקות. עם השאיפה נתארך. נרים את המבט. נחזור מעלה. נביא את שתי הידיים דרך הצד מעלה. ונבוא לפנים. נחלץ את רגל ימין. לאחור. שאיפה ונשיפה. רגל ימין עולה גבוה ומעלה, ובאה גם מתחת לאגן, הברך מתחת לאגן. כף הרגל השמאלית מסתובבת, ואנחנו פותחות בשיווי משקל. חזה פתוח, בנדה. אם יש לי מאיפה, אני מעבירה משקל ומנתקת את הרגל. נשימה. לאט לאט נחזיר את הרגל, נחזיר את היד ונחזור לקרן. רגל ימין עולה למעלה, כל הדרך לפנים, שמאל מצטרף, שאיפה חזה נפתח, נשיפה נרפה מטה, ועם השאיפה ההזמנה לעלות בגב ארוך. זה מתאים. המבט מוביל את התנועה מעלה, הידיים מצטרפות וחוזרות אל הלב. ידיים בצד הגוף, אנחנו רגע בתת אסנה, במיוחד ההר. שמות לב לתחושות השונות בין הצדדים, שמות לב לנשימה. נבוא בלב, נמצא בהכרה. עם הנשיפה, הזרועות לצדדים, חזה קדימה, כל הדרך מטה. שאיפה, חזה נפתח. נשיפה, לשמאל לאחור. ימין מצטרפת, אנחנו פה מונות את החוסן. נעביר משקל לפנים, נרד מטה. ונעלה מעלה. נלך רחוק אל הכלב שפניו מטה. מתבסס בימין, שמאל עולה, גבוה ומעלה, ובאה כל הדרך אל היונה. נביא ימין מחליפה לאחור, ואנחנו בודקות את האפשרות להתרומם עוד קצת, לפתוח עוד קצת, ולהאריך מעלה. וכאן נלך לעמוד, וקדימה כאן שמתאים לנו. נעלות את הזרועות, נניח את המצח, נאפשר לגוף להתמסר בתוך לכידות. נוחה יציבה ונמוכה. נשימה.
אפשר לגבש קצת, לבסט את התחושות. נתבסס שוב במרכז, רגל ימין דורכת, רגל שמאל עולה גבוה מעלה, ובאה כל הדרך לפנים. נניח את עקב ימין ונעלה מעלה אל הלוחמת. שתי הידיים מאוד לגובה הכתפיים, לפנים ואז מעלה. חזה פתוח, בטן תומכת בגב, רגליים חזקות, רגל ימין ארוכה, רגל שמאל עוד קצת כפופה. וכאן נביא את שתי הידיים מאחורי הגב, נשלב, נפתח את החזה, נלך רחוק קדימה. הבטן והחזה פוגשים את הרגל, והראש והמבט מתגלגלים לכיוון הרגל האחורית, ידיים עולות, שכמות רתומות לכיוון האגן. אולי אפשר עוד קצת לכפוף את הברך, הרגל האחורית לא מאבדת אחיזה, ומכאן נעלה חזרה מעלה. כל הדרך, נרים את הידיים ונבוא קדימה. נחלץ את רגל שמאל לאחור, 3 מחזורי נשימה בכלב. ידיים חזקות, אגן גבוה, רגליים מתוחות כמה שאפשר, בתי שכת פתוחים, נשימה מבסטת. מתבסס בימין, שמאל עולה מעלה, ובא עם הברך מתחת לאגן. נסובב את כף הרגל הימנית ונפתח את יד ימין. נביא משקל, ננתק את הרגל, נעריך אותה, הרגל בבנדה, החזה פתוח, וידיים ארוכות, ונניח את הרגל חזרה, נניח את היד, ניכנס שוב אל הכלב, שאיפה, נשיפה, רגל שמאל עולה מעלה, והכל הדרך לפנים. ימין מצטרפת, שאיפה, חזה נפתח, נשיפה נעטה מטה, ונעלה בגב הבן. כל הדרך, מכפות הפגע, שאיפה, נשיפה, ידיים בעד הלב. נשחרר את הידיים, נעמוד רגע במחת ההר, קלאסה. ננסה את הנשימה. אז נתרגל קצת שיווי משקל. נביא את הידיים אל הלב, נעמוד על שתי הרגליים. נעביר משקל לרגל שמאל, נרים את רגל ימין, ונפתח את שתי הידיים לצדדים. הידיים עולות, הרגל נפתחת. הידיים חוזרות, הרגל חוזרת למקומה. ברך גבוהה גבוהה. ככל שהרגל תהיה גבוהה יותר, כך יהיה לנו יותר קל למצוא מרכז. פעם נוספת, וחזרה. נביא את יד שמאל אל ברך ימין וניכנס לכתוב. הפוך עם הידיים. אז ככל שאני מקרבת את הברך אליי, אני יכולה יותר לפתל לאחור. נרים את היד לה. נוריד את הרגל, שעשע. רגל שנייה, ידיים אל הלב. משקל לימין, רגל שמאל עולה. אני ממש רוצה להביא אותה גבוה. מה שעוזר לי זה כף הרגל. כשהיא בבנדה, אני יכולה לצמוח יותר למעלה. ידיים הפעם ילכו לצדדים, ושאיפה. נשיפה, חזרה. שאיפה, מיקוד המבט, תיאום בין נשימה ותנועה,
שאיפה, ברך גבוהה, רגל דורכת, חזק את הרצפה, עוד פעם אחת, נחזור, נביא את היד הנגדית לרגל, ונפתח. נשיבה. פיתול, כן. נרים את היד ואת היד השנייה ונשחרר. יופי. נזוז קצת. נווסת. נעשה קצת פתיחה של החזה ונלך אל הכלי. אז נבוא לקדמת המזרון, נביא את הידיים אל הלב, שאיפה במקום, נשיפה ידיים לידו, שאיפה ידיים לא דרך הצד למעלה, נשלל את האצבעות ונהפוך את השליטה. נעריך את הגוף, נלך ימינה, נחזור למרכז. נלך שמאלה, שאיפה, נחזור למרכז. נביא את שתי הידיים לאחור, נשלב את הזרוע ונפתח את החזה, נחליק את הזרועות מטה, נרים את הראש, נפתח את הלב, רגליים דורכות חזק. בדיוק. מתוך כפות הרגליים, נזדקף ונלך רחוק קדימה. אם צריך אפשר לכופף את הברכיים, הידיים יבואו מעבר לראש, הבטן מתרככת לכיוון הרגליים. כתפיים רתומות לכיוון האוזניים. סליחה, לכיוון האגן, הרחק מהאוזניים. ומכאן אנחנו צומחות מהקודקוד כל הדרך מעלה. שאיפה. נשיפה ידיים מאוד. נעביר משקל לרגל שמאל. ניקח את רגל ימין לאחור. אז אנחנו שוב על החממת, והפעם אנחנו פותחות את הידיים בצדדים, מרימות אותם למעלה. פותחות ימינה, יד ימין פוגשת את ירך ימין, חוזרות חזרה אל המרכז. הפעם יד שמאל תחפש את ירך ימין, חזרה אל המרכז. הברך הקדמית כפופה והאחורית ישרה. שוב, ימין. היד השמאלית מחפשת להתארך מעלה, חזרה, ועכשיו שמאל. יד ימין מחפשת להתארך מעלה. חזרה. נביא את הידיים אל הלב, נעביר את המשקל קדימה, ננתק את רגל ימין, וניכנס אל המחלק השלישי. נכפוף את ברך שמאל, נניח את היד, ועד שנפתח את האגן, רגל חזקה, מבט קדימה, או אם בא לכם לחפש אותו אז קצת הצידה, נסגור את יד ימין, נביא את רגל ימין לצד צפון, ונעלה למעלה, חוליה חוליה, ראש לאחרון, שאיפה, נשיפה ידיים. שאיפה במקום, נשיפה ידיים יורדות, שאיפה ידיים עולות מעלה, נשלב את האצבעות, נהפוך את השנייה, נלך שמאלה, נעריך את כל הצד, נחזור למרכז, נלך ימינה, נחזור למרכז, נביא את שתי הידיים אל מאחורי הגוף, נשלב, נפתח את החזה, ונלך רחוק לפעמים, נתעגל, כתפיים רתומות אל האגן, רחוקות מהאוזניים, רגליים חזקות, אגן למעלה, קודקוד למטה, והחזה והראש מתחילים את התנועה למעלה, וגב ארוך. שאיפה, נשיפה ידיים באות אל הלב, ובמשקל ימין, רגל שמאל תלך לאחור. שוב על החמד, הברך קדמית כפופה,
אחורית ישרה, שאיפה במקום, נשיפה ידיים עולות, שאיפה עין עולות, אנחנו מתחילות עם שמאל. יד שמאל הולכת אחורה, פוגשת את הרגל. חוזרת חזרה מעלה. יד ימין, לפיתול, אל הערך הנגדית. חזרה. שימו לב לרגל האחורית, שכל הזמן דורכת ויציבה, וגם שמתוכה, בעיקר עכשיו אני מתארכת כדי להתפתח. וחזרה, נעשה פעם אחת כל צד. פתיחה. חזרה. ופיתול. חזרה. ידיים אל הלב. ונעביר משקל. וניכנס למחלקה השלישית, שאיפה ונשיפה. כמה שמתאים לגובה. יציבות. וגם הזכירה לנו, נצפף את הברך, נניח את היד ונפתח אל הארץ שלנו. ישירות. נסגור את היד, נסגור את הרגל ונעבור. לא נפספס שום דבר. שאיפה ונשיפה. נשכב על הגב, רגליים לרוחב האגן, נגלגל את האגן מעלה, נחבר את הידיים ונפתח את החזה. נשחרר ונעלה על הדרך. רגליים נגבות על הגוף, אפשר לחבק קצת. נעריך את העורף, ניקח את שתי הידיים רחוק מעבר לראש, נתגלגל חזרה, את הברכיים מחבק, ונעבור משקל בגב, נעריך את הרגליים, נעריך את הידיים, אם צריך הגבהה על הראש, אם צריך הגבהה על הרגליים, נאפשר לגוף לנוח. אנחנו מתרגלות את הנשימה המרובעת, משכיבה ומשם להיכנס להרפיה. אני מכתיבה את הקצב, ואם יש לכם קצב אחר היום, אז זה ממש בסדר. תקשיבו לקצב שלכם. נשימה מרובעת, שאיפה, עצירה, נשיפה, עצירה. אני סופרת על 4. אם מתאים לכם לאט יותר, או מהר יותר, זה גם בסדר. על 3 או על 5. הפנה את תשומת הלב אל הנשימה. ועם השאיפה הבאה, נתחיל בספירה. שאיפה, 2, 3, 4, שהייה, 2, 3, 4, נשיפה, 2, 3, 4, שהייה, 2, 3, 4, שאיפה, 2, 3, 4, שהייה, 2, 3, 4, נשיפה, 2, 3, 4, שהייה, 2, 3, 4, שאיפה, 2, 3, 4, שהייה, 2, 3, 4,
2, 3, 4, 5, שהייה, 2, 3, 4, 5, נשיפה, 2, 3, 4, 5, שהייה, 2, 3, 4, 5, נשימה רגילה, טבעית, שימו לב לתחושה בגוף, ואפשרו לו להרפות ולנשימה להיות טבעית ונינוחה. אם יכולתי לבחור מילה אחת להגיש לך, ודאי הייתי בוחרת בתקווה, שתזכיר לך שהכל אפשרי, שתהפוך כל אין ליש, שתתערבל במחשבותייך, ותכניס בפתחים אור יקרות. אם יכולתי לבחור חפץ אחד להגיש לך, ודאי הייתי בוחרת במפתח, כדי שדלת החיים לעולם לא תתרק בפנייך, ושלעולם לא תהי כלואה באסירות תודה. אם יכולתי להעניק לך מתנת חיים, ודאי הייתי מגישה לך מפתח של תקווה. הרפאיה. בעדינות, נחזור אל הגוף, אל הקרקע, אל הנשימה. נחזיר תנועה עדינה אל הקצוות, אל כפות הרגליים, אל כפות הידיים,
נקרב את הרגליים, זו אחר זו אל הגוף. נרכך ונעמסר. ונעבור לשכב על הצד לעוד רגע של מנוחה, של התנסות, של נשימה. מאפשר לשאיפה להיכנס ולהוציא הנחה. מהוצאת האוויר, לחזור לישיבה. עם השאיפה אני אקח את שתי הידיים דרך הצד, עם הנשיפה נביא את הידיים דרך המרכז אל הלב, נביא את הראש של הידיים. נגיד תודה לגוף על כל מה שהוא מאפשר, על הדרך, על המסע הזה. נגיד תודה לעצמנו, על ההתמדה, על הסקרנות, על המאמץ. מי ייתן והתרגול הזה יעשה טוב בתוכנו וטוב בעולם. יום טוב, שבוע טוב. נמסטה. קיץ נעים. קיץ נעים. ובטוח.